אני מכינה קציצות ירק בתנור, חוסכת את כל הטיגונים. עכשיו שמתי ספרי שמן ופיזרתי גם בתחתית של התבנית פירורי לחם וגם קצת פירורי לחם מעל הקציצות ירק וקצת תבלין כמון גם מעל הקציצות. הקציצות מכילות תפוחי אדמה, גזר, בצל וקישואים ומלא מלא תבלינים. אני אצרף מתכון. אני שמה את זה בתנור על חום 220 מעלות לחצי שעה, ואז אני אבדוק אם הן מוכנות כדי להפוך אותן, ואז אני הופכת אותן גם כנראה לעוד חצי שעה, ואתם תראו. הקציצות ירק היו 40 דקות בתנור על מצב טורבו, 220 מעלות, עכשיו אני הולכת להפוך אותן. הקציצות עכשיו מוכנות, הן קריספיות. הבת שלי קוראת להן פלאפל, היא אוכלת את זה עם פיטה וצ'יפס עם סלט וחמוצים, לוקחת גם ללימודים, וארוחה מושלמת וכיפית.